בעזרת השם היום נדבר קצת על, על ענייני ליל הסדר והאגדה של פסח. שיהיה לנו קצת הכנה לקראת ליל הסדר. רבנו ארי כותב שמבחינה רוחנית לכל זמן יש הנהגה, את ההנהגה שלו. כגון מה שאנחנו כולנו יודעים, יש הבדל בין יום חול ליום שבת. ודאי שההנהגה הרוחנית, השפע הרוחני של שבת הוא שונה מאוד במהותו מכל השפע הרוחני של יום חול. לכן אנחנו צריכים לשמור שבת וכל ההלכות שקשורות לשבת. אומר רבנו ארי חידוש גדול מאוד בעניין של ליל הסדר. שהשפע וההנהגה הרוחנית של הלילה, של ליל הסדר, זה לא הנהגה של לילה, זה הנהגה של יום. ועל זה כתוב, לילה כיום יאיר. ואין אף לילה בשנה שיש כדבר הזה. ההשפעות הרוחניות שהקדוש ברוך הוא משפיע בליל הסדר, זה השפעות של יום, לא של לילה. ולכן הלילה הזה זה בעצם הלילה של האי סדר. כי הכל זה אי סדר בלילה הזה. זה בעצם... למעשה זה לא לילה, זה יום. מבחינה רוחנית זה יום. וכל המצוות של שתקנו חז"ל, התורה וחז"ל, שתקנו לנו של הלילה הזה, הם מסודרים כנגד ההשפעות הרוחניות שיש באותו לילה. ואנחנו קצת ניגע בזה, כדי שנדע מה אנחנו יכולים לקבל. כשאדם יודע, אז הפעולה נפעלת יותר. הדבר הראשון, אנחנו, עיקר המצווה שבליל הסדר עצמו, זה האמירת האגדה, שתיית הארבע כוסות ואכילת המצות. אז מסביר רבנו ארי הקדוש, שבשעה שאנחנו שותים את היין, או את המיץ ענבים, שותים את הארבע כוסות ואוכלים את המצה, אז אין לנו מצווה במשך השנה של אכילה כמו בליל הסדר. יש הבדל מאוד מהותי בין אכילת שבת, בין סעודות שבת, לבין הסעודה של ליל הסדר. מה ההבדל? בשבת, למה אנחנו אוכלים, למה אנחנו עושים סעודת שבת? מה הסיבה שעושים סעודת שבת? לא כי יש חיוב לאכול. בשבת יש חיוב אחר. מה החיוב של שבת? בשבת החיוב הוא להתענג. וכיוון שדרך האדם להתענג בשעת האכילה, לכן אנחנו אוכלים. לכן כתוב בשולחן ערוך, אם אדם מאיזושהי סיבה סובל מאכילה בשבת, אז שלא יאכל. כי העניין של אכילת שבת זה להתענג. בליל הסדר זה לא כך. בליל הסדר המצווה היא האכילה עצמה. זה מצווה שונה מאכילת שבת. יש מצווה מהתורה לאכול מצות בליל הסדר. בשעה בית המקדש גם היינו אוכלים קורבן פסח עם המצות. אז זה שונה. לכן... כתוב, גם אם האדם לא מתענג מהמצה, שיוכל מצה, כי זה המצווה עצמה לאכול מצה. מסביר רבנו ארי הקדוש, מה נעשה באכילת המצה? וגם זה בחינה מאוד דומה, מאוד דומה נעשית גם בשעת שתיית היין. תודה רבה. באכילת המצה, הזוהר הקדוש קורא למצה של ליל הסדר, נעמה דמאמנותה, לחם האמונה. מדוע הוא קורא לזה לחם האמונה למצה? אומר רבנו ארי הקדוש, שעל ידי אכילת מצה אנחנו זוכים לאמונה. אנחנו בעצם אוכלים דבר גשמי, אבל באמת אנחנו מקבלים דבר רוחני. זה כמו שאנחנו אוכלים דבר רוחני. הנשמה שלנו עכשיו אוכלת, מקבלת. כמו שהגוף שהוא אוכל, הוא מקבל לתוכו את הדבר מאכל, כך גם הנשמה מקבלת. ובליל הסדר, באכילת המצה, אנחנו מקבלים אור מאוד מאוד גדול, שפע מאוד מאוד גדול, של אמונה בקדוש ברוך הוא. לכן, בשעה שאנחנו אוכלים את המצה, לכוון באכילת המצה, שאנחנו אוכלים עכשיו אור של אמונה. אנחנו מקבלים אור של אמונה. אומר רבנו ארי הקדוש, שהאור הזה יכול ללכת עם האדם, אם האדם יזכה, הולך איתו כל השנה. כל ההתחזקות שלנו באמונה. במשך השנה, הכל זה נמשך, אומר רבנו ארי, מאכילת המצה של ליל הסדר. כי זה מאוד גבוה, זה אור מאוד מאוד גבוה. אנחנו לא מבינים באורות רוחניים, אנחנו עושים את המצוות בתמימות ופשיטות, רק לכוון, שבשעת אכילת המצה,
אנחנו מקבלים אור גדול של אמונה. ועל ידי זה, אחר כך, כל השנה, אנחנו יכולים להתחזק מכוח המצווה הזאת, אנחנו יכולים להתחזק בזה כל השנה. זה דבר אחד. דבר נוסף, אומר כתוב בזוהר הקדוש, שזה תמיד צריך לזכור את זה, שמתחילים את ליל הסדר, תמיד לזכור את הזוהר הקדוש הזה. יש אגדות שזה מובא, מודפס, אבל לא בכל האגדות. הזוהר הקדוש אומר שבשעה שאדם, משפחה, אנשים יושבים ביחד לעשות ליל הסדר, הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, בואו איתי ותשמעו איך בניי משפחים אותי. אומר הזוהר הקדוש, כל בית שעושים ליל הסדר, הקדוש ברוך הוא והמלאכים באים לשמוע את זה. אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו מאמינים שזה ככה. אם הזוהר אומר, רבי שמעון בר יוחאי אמר לנו שזה ככה נעשה, אז אנחנו מאמינים לרבי שמעון בר יוחאי. שרבי שמעון בר יוחאי ידע את זה, הוא לא אמר את זה סתם. תמיד לזכור בתחילת ליל הסדר, לזכור את מה שהזוהר אומר, שעכשיו הקדוש ברוך הוא בא, לראות איך אנחנו משבחים אותו. כי סיפור האגדה זה לספר, להגיד תודה ולשבח את הקדוש ברוך הוא על כל הניסים הנפלאות שעשה איתנו. אז זה נקודה אחת. דבר נוסף, חז"ל אומרים, לעולם אדם יראה את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. ויש פה שאלה, איך אנחנו יכולים לראות את עצמנו שיצאנו ממצרים? יציאת מצרים הייתה לפני 3,300 שנה, קצת יותר מ-3,300 שנה. לא, אדם יכול להרגיש היום פה במציאות שלנו על איזשהו דבר שהיה לעם ישראל, היה דבר גדול. אבל לפני 3,300 שנה, איך אנחנו יכולים להרגיש, וחז"ל אומרים, לעולם ירגיש אדם כאילו הוא יצא מארץ מצרים. ובשעה שאנחנו מספרים את סיפור האגדה, שכל אחד יכבד על עצמו, כאילו הוא עכשיו יצא מארץ מצרים. אומר רבנו מסביר בזה נקודה נפלאה מאוד בדבר הזה. אומר רבנו, מצרים, מה זה מצרים? מצרים זה לשון של מיצרים. הנשמות של עם ישראל במצרים היו במיצרים. באיזה מיצרים של הסיטרא אחרא. היה שם המצרים, היה מלאה טומאה, עבודה זרה וכישוף, ועם ישראל היה בגלות רוחנית מאוד גדולה בתוך מצרים. אז אומר רבנו, שזה הכוונה של חז"ל, מה הכוונה של חז"ל? שלעולם יראה אדם עצמו, כאילו הוא יצא מארץ מצרים, שכל אחד יזכר במצרים הפרטית שלו, במצרים הפרטיים שלו, איך הוא היה, איפה הוא היה, וכל אחד יודע כמה פעמים וכמה זמנים הוא היה בארץ מצרים הפרטית שלו, שזה כל הסטרא אחרא, כל החושך הרוחני והנפשי, ובליל הסדר להודות לקדוש ברוך הוא שאנחנו זוכים לאמונה, שאנחנו זוכים להאמין בו, שאנחנו זוכים לצאת מארץ מצרים הפרטית. ואז אומר רבנו שעל ידי זה הקדוש ברוך הוא ימשיך, יעזור לך עוד ועוד, כל הזמן לצאת עוד פעם, עוד יציאות ממצרים. כי לצאת ממצרים עד הגאולה כל הזמן צריכים לצאת, כל פעם מבחינה חדשה. אז זה טוב לערער, אפילו דקה, שתיים, קצת שאדם ייזכר, בלי להיכנס יותר מדי למשות, רק אדם ייזכר לפני 10 שנים איפה הייתי, לפני 15 שנה איפה הייתי, ובאיזה מצרים אני הייתי, באיזה חושך אני הייתי, וברוך השם, עכשיו אני בתהליך של יציאה משם. אנחנו כולנו עדיין בתהליך של היציאה. אז זה מה שחז"ל אומרים, לעולם יראה אדם עצמו כאילו הוא יצא מארץ מצרים. לא להיזכר, לא, אנחנו לא צריכים להיזכר במה שהיה לפני 3,300 שנה. להיזכר מה היה לפני 5 שנים, לפני 10 שנים. באיזה מצרים פרטית אני הייתי, ומה הקדוש ברוך הוא, כמה ניסים הקדוש ברוך הוא עשה איתה, עם כל אחד מאיתנו, שאנחנו זוכים לשבת בליל הסדר. שיש לנו מצות, ברוך השם, ויין, ומקיימים את המצוות של הלילה, של מצוות כל כך חשובות וכל כך גדולות. זה לא פשוט, כל אחד מאיתנו יכול לראות על עצמו שזה לא פשוט שאנחנו זוכים לכל זה. ולשמוח בזה שהקדוש ברוך הוא מזכה אותנו לקיים בלילה הזה את המצוות, כי זה זכות. זה זכות, היו אנשים שכולנו יודעים, היו במקומות מאוד מאוד רחוקים. אז זה כאילו אדם, יראה אדם את עצמו כאילו הוא יצא מארץ מצרים. עכשיו נראה קצת כמה נקודות מתוך ההגדה של פסח, ובעזרת השם בעיקר נעבור לסוף ההגדה. הדבר ראשון שהגמרא אומרת, כתוב בהגדה, ואיש שעמדה לנו ולאבותינו
שלא אחד עמד עלינו לחלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אז זה מתחיל, הפסקה הזאת היא מתחילה, והיא שעמדה לנו. שואלים את השאלה, מי זאת היא שעמדה לנו? מי זה האי הזה שהקדוש ברוך, שהגרדה אומרת, היא עמדה לנו, שבכל דור ודור רוצים לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו. בזכות מה הוא מציל אותנו? בזכותי. מי זאת היא שבזכותה הקדוש ברוך הוא מציל אותנו? באמת, יש על זה הרבה הרבה מאוד פירושים. כל הפירושים אמיתיים. התורה, כל דבר תורה זה 70 פירושים, 70 פנים. ובכל פנים, בכל צד אחד של הפנים יש 1,000 פירושים. אז 70,000 פירושים יש בתורה. אז מי זאת היא שעמדה לנו ולאבותינו, ששומרת על עם ישראל בכל דור ודור, ככה אנחנו אומרים, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, אלא שהקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. הדבר הראשון, היא, זה ההבטחה. פירוש ראשון, הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו, אני, על בניך, עד ביאת משיח צדקנו, אני מבטיח לך שאני אשמור עליהם. יעברו עליות, ירידות, גלויות, גאולות, יעבור עליהם הרבה הרבה הרבה, אבל אני מבטיח לך, אני לא עוזב את הבנים שלך. זה הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. וזה מה שהוא אמר לו, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינום אותם 400 שנה, ואחרי כן הוציא אותם ברכוש גדול. וגם את הגוי, אשר שיאבד אותם, דן אנוכי. אז הקדוש ברוך הוא הבטיח לו על מצרים, הוא הבטיח לו על גלות מצרים, שאחרי זה ייצאו ברכוש גדול. אז אומרים המפרשים שהקדוש ברוך הוא הבטיח את זה על כל גלות וגלות. כל גלות שיהודי עבר בפרטיות, בכלליות, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מבטיח לכל יהודי, שמגלל שאנחנו בנים של אברהם אבינו, צאצאים של אברהם אבינו, אני מבטיח שכל יהודי, אני אוציא אותו מהגלות שלו. אני לא נתן ליהודי להישאר בגלות שלו. וברוך השם, בדור שלנו אנחנו רואים. אבל מה אומר? אומר, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. כל יהודי שהיה בגלות, אחר כך יצא ברכוש גדול מהגלות. מה זה הרכוש? הרכוש זה דעת. הרכוש זה אמונה, זה קדושה. מי שעבר גלות, שידע שעכשיו שהוא יצא מהגלות, כי אנחנו כולנו עכשיו, ברוך השם, משתדלים לצאת מהגלות הפרטית שלנו, צריך לדעת שאוצרות מחכים לנו, אוצרות רוחניים מחכים לנו. ככל שאנחנו יותר מתחזקים, ככה יותר אנחנו מקבלים אותם, יותר מתגלה לנו האוצרות שלנו. זה פירוש אחד. יש עוד פירוש אחד מאוד מאוד עמוק, מאוד עמוק, וזה שאנחנו רואים שיש מושג של ירידה, נפילה, שאנחנו נופלים או יורדים בעולם הזה. אז מה הסיבה שאדם יורד? אם נתבונן קצת לעומק, אז נתבונן מה הסיבה שאנחנו יורדים למקומות לא טובים. למעשה הסיבה היא אחת, הסיבה היא רק אחת, שיש מקומות מסוימים, בכוונה במקומות רוחניים, שיש שם תענוג. התענוג שיש שם הוא מושך אותנו. למשל, ממון. ממון, כשאדם מקבל ממון, זה תענוג בשבילו. כל אחד שמח שהוא מקבל ממון. חוץ מצדיקים גדולים ששונאים שהם מקבלים ממון. אבל אנחנו עוד לא במדרגה הזאת. אדם מקבל כסף, אז ודאי שהוא שמח מזה. אז יש בזה תענוג. אדם נמשך אחרי כל מיני מאכלים. למה הוא נמשך אחרי כל מיני מאכלים? יש בזה תענוג. יש אנשים שאמרו לי, יש היום מסיבות בטבע. לא, מה זה מסיבות בטבע? יש לו תענוג במסיבות בטבע, לכן הוא נמשך למסיבות בטבע. סמים, למה הוא נמשך לסמים? יש בזה תענוג. התאווה ידועה. התאווה ידועה, תאוות ניאוף, זה תאווה ידועה. למה אדם נמשך לזה? כי יש בזה תענוג. הירידה, ההתרחקות של האדם מהקדוש ברוך הוא, מהתורה, מדרך אמיתית היא בגלל שיש דברים שמפתים את הנפש, מפתים את הנשמה שלנו, אז אנחנו נמשכים אחרי זה. לכן כל ירידה זה תענוג. כל הירידות שיש לנו זה נקרא בסוד התענוג. יש תענוג, יש תענוג בדברים האלה, לכן אנחנו נמשכים לשם. אדם, מישהו סיפר לפני כמה ימים שהוא כבר חולם שנים לנסוע להודו. אמרתי לו, למה אתה רוצה לנסוע להודו? אז הוא התחיל לספר לי כל מיני סיבות. אבל באמת, נדמה לו שיש תענוג בהודו, לכן הוא רוצה לנסוע להודו. בגלל זה הוא רוצה לנסוע להודו. אחד נסע לטיבט, הוא אמר לי שהיה מסיבה בטיבט, מסיבה טבע בטיבט. אז הוא נסע לשדה תעופה מהעבודה, התקשר בעלייה למטוס, התקשר לאשתו, אמר לה, עוד שבוע אני חוזר הביתה, יש לי מסיבה בטיבט.
אמרתי לו, מה היא אמרה? אז היא אמרה, היא יודעת שיש לה בעל משוגע, וזה ככה זה, ככה אנחנו מונהגים. אז כל מה שאדם עושה בעולם הזה, הכל השורש של הדבר, זה שאדם מחפש תענוג. זה, אם מתבוננים קצת לעומק הדבר, רואים את זה. בעצם אנחנו יכולים להבין את זה. איפה שאין תענוג, זה לא מעניין אותנו. למשל, פעם שאלנו שאלה, שאלתי איזה יהודי שאלה, אז הסתכל עליי כמו משוגע. מה אני שואל אותו כזאת שאלה? מה שאלתי אותו? שאלתי אותו, למה הוא לא אוהב לאכול עוגה מבוץ? אמר לי, תגיד, אתה... מה, משוגע? איזה מין שאלה הזאת? מה, מי אוכל עוגה מבוץ? משוגע אוכל עוגה מבוץ. אדם נורמלי לא יאכל עוגה מבוץ. אמרתי לו, תראה, אני יודע גם את זה. אני יודע שאדם נורמלי לא אוכל עוגה מבוץ. אבל שאלתי אותך, למה באמת אתה לא אוכל עוגה מבוץ? למה באמת אדם נורמלי לא אוכל עוגה מבוץ? באמת למה? למה לא? אז מה התשובה? התשובה היא מאוד פשוטה. אין בזה תענוג, לכן אנחנו לא אוכלים. אם היה תענוג, אם הקדוש ברוך היה שם ניצוצות של תענוג בבוץ, אז כל העולם היה רץ אחרי בוץ. צריך להבין שמה שכל העולם רודפים, זה איפה שיש ניצוצות של תענוג. זה לא בגלל שזה הגיוני או לא הגיוני. יש בזה ניצוצות של תענוג, אז האדם רץ אחרי זה. זה יכול להיות הדבר הכי מזיק לו. אדם יכול גם לדעת, זה מזיק. אבל יש בזה תענוג, זה יותר חזק אפילו מהחלטה לא לעשות את זה. לפעמים האדם יודע, אני אעשה מעשה X, זה יזיק לי. אבל יש ניצוצות תענוג ב-X, זה כל כך מושך אותו, אפילו שיודע שזה יזיק לו, הוא ילך לזה. למה? כי התענוג מושך את הנפש. אז כל הירידות שלנו, זה נקרא בסוד שאנחנו נמשכים אחרי כל מיני תענוגים. ובספרי המקובלים כתוב סוד מאוד גדול בזה. אז הקדוש ברוך הוא לפעמים נותן לנו לרדת. נותן לנו, זה הכל זמני, כל הירידות זה זמני, אבל לפעמים הוא נותן לנו לרדת. נותן לנו לטייל, פה מסיבת טבע, פה הודו, פה זה, כל מיני סיבובים שאדם עושה בעולם עם סיבובים. ועושה סיבובים בעולם, הקדוש ברוך הוא רוצה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה להוציא אותנו משם, שרוצה להוציא אותנו מהמקומות האלה, מה הוא עושה? מה, הרי אנחנו כולנו יודעים שאדם יורד למקומות האלה, זה לא פשוט לצאת משם. מדוע? כי האדם מתקשר עם המקומות האלה. זה לא כל כך פשוט לצאת מזה. מה הקדוש ברוך הוא עושה כדי להוציא אותנו משם? אז כתוב בספרי המקובלים סוד מאוד גדול. מה יכול מבחינה נפשית בתוכנו לפעול אצלנו שאנחנו נסכים לצאת מתענוגי העולם הזה? מה יכול להיות כנגד זה? מה? תענוג אחר. זה הסוד. תענוג אחר. אבל איזה תענוג, אתם יודעים, כולנו יודעים איזה תענוגים יש בעולם הזה, הם עוצמתיים בנפש. מה יש, איזה תענוג יש שמוציא אותנו מכל תענוגי העולם הזה? אומרים המקובלים, יסוד מאוד גדול. אומרים, לפני שאדם בא לעולם, כל נשמה, לפני שהיא באה לעולם, הקדוש ברוך הוא מעלה אותה למקום מאוד רוחני, מאוד עליון, זה נקרא, בלשון הקבלה זה נקרא סוד הייחוד העליון. מה זה סוד הייחוד העליון? הנשמה של כל אדם מקבלת את התענוג האלוקי, את התענוג של הדבקות בקדוש ברוך הוא במקום מאוד מאוד גבוה. עכשיו, כמה זה יותר גדול מתענוגי העולם הזה? כמה התענוג הזה יותר גדול מתענוגי העולם הזה? אומרים המקובלים שאפילו אי אפשר לשאול את השאלה הזאת. שאם ניקח את כל תענוגי העולם הזה, מבריאת העולם ועד היום, הכל ביחד, נכניס את זה, נעשה איזה תמצית, נכניס את זה לחמש דקות, של תענוג, זה התענוג הכי גדול שאפשר להרגיש פה בעולם הזה, זה אפילו לא אחד חלקי אין סוף, אפילו לא אחד חלקי מיליארדים שבמיליארדים, מהעשירית השנייה של תענוג של דבקות הנשמה בקדוש ברוך הוא. התענוג של הדבקות של הנשמה בקדוש ברוך הוא, בעולם הזה אי אפשר להשיג את העוצמה של הדבר הזה, מרוב שזה כל כך גבוה וכל כך עוצמתי, שכל תענוגי העולם הזה, לא מגיעים לאחד חלקי מיליארדים שבמיליארדים שבמיליארדים של האין סוף, כנגד שנייה אחת של תענוג של דבקות בקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא עושה? שהוא רוצה לגאול אותנו, רואים, היום ברוך השם רואים את זה הרבה. אדם קם בבוקר ואומר, אני מתחיל לחשוב לחזור בתשובה. באים אליו החברים שלו אומרים לו, תשמע, תגיד, אתה השתגעת? מי דיבר איתך אי פעם? איפה שמעת בכלל לחזור בתשובה? אולי זה בעיה פסיכולוגית, אולי יש, הם אמרו, שמענו על איזה פסיכולוג טוב, אולי תיגש אליו, אולי הוא יוכל לעזור לך, אולי יש לך איזה מצוקה נפשית.
אם הוא ילך לפסיכולוג, אז הוא יגיד לו, תשמע, בוא נחקור, אם אולי היה לך איזו חוויה מזעזעת, שהיית בן 2.5 שנים, ועכשיו היא גורמת לך זעזועים, אתה רוצה לחזור בתשובה. מה, אתה משוגע, מה? איזה מין דבר אתה רוצה? ובאמת, באמת מה היה? פתאום אדם מתעורר לזה, פתאום הוא מתחיל לחשוב בכלל, שהוא חושב על הקדוש ברוך הוא, מחפש איך מתקרבים לקדוש ברוך הוא. אומרים, כתוב בספרי המקובלים, יש בזה סוד מאוד גדול. אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא עושה? הקדוש ברוך הוא עושה את בעצם את הדבר הכי קל בעולם. מה זה הדבר הכי קל בעולם? הוא מזכיר לאדם, הוא מזכיר לאדם אחד חלקי מיליארדים של התענוג שהיה לנשמה, לאדם עצמו, לפני שהוא בא לעולם. איך שאדם קם בבוקר, ישר הוא מתחיל לחפש. עכשיו, אנחנו לא יודעים את זה. זה לא נעשה בצורה מודעת. משהו, פתאום האדם מקבל איזה איתות, הוא מקבל איזשהו מסר בנשמה שהוא חייב לחפש, הוא חייב לחפש. באותו רגע, מכיוון שזה כל כך עוצמתי הדבר הזה, הדבר הזה הוא כל כך עוצמתי, ולגבי כל מציאות העולם הזה, אנחנו לא מבינים את זה, אנחנו לא יודעים את זה. זה סוד. אבל הנשמה קיבלה מסר. מה המסר? הזכירו לנשמה, תזכרי מה היה לפני שבאת לעולם. הזיכרון הזה, אתם יודעים מה עושה? הוא מכניס אותנו לכזה מציאות של חיפוש, שהאדם עכשיו יגידו לו, תשמע, אתה המשוגע הכי גדול בעולם. וההורים שלו לא יסכימו שיחזור בתשובה. וזורקים עליו עגבניות, ומבזים אותו. ויש לו את כל המניות שבעולם, וזה הרבה הרבה יותר חזק ועוצמתי מכל המניות שבעולם. האדם בא ואומר, מצד הנשמה, אני חייב לחפש. משהו פה, יש פה משהו. עכשיו, לא מבינים את זה. זה לא שאדם מבין את זה. זה קורה בצורה שהקדוש ברוך הוא עושה את זה בהסתרה, בתוך האדם. וזה הסוד ששומר על עם ישראל. אז הדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא רוצה להוציא אותנו, לגאול אותנו, הוא מוציא אותנו, הוא מזכיר לנו את התענוג שהיה לפני שבאנו לעולם, לפני שהנשמה באה לעולם. וכל תענוג, תמיד תענוג נקרא בלשון נקבה. וזה הסוד, והיא שעמדה לנו ולאבותינו. היא, זה התענוג שהיה לפני שבאנו לעולם, היא עמדה לנו ולאבותינו, שבכל דור ודור עומדים עלינו, מה לעשות לנו? לחלותינו. מה זה לחלותינו? לחלותינו יש לזה שתי משמעויות. לחלות זה לגמור, לסיים, כן? חס ושלום, לגמור אותנו. זה לשון, זה פירוש אחד, אבל יש למילה לכלות, יש עוד פירוש, לחשוף, להשתוקק אל, כמו שאנחנו אומרים, ויחולו השמיים והארץ. אז מה, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. מה זה לחלותינו? עשית רעך, כל כוחות התאוות של העולם הזה עומדים עלינו להכניס בנו לכלות, לחשוף, לרצות את תאוות העולם הזה. זה הכוונה, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. אלא שהקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. איך הוא מצילנו מידם? היא שעמדה לנו. היא, התענוג שהיה לפני שבאנו לעולם, אז היא עומדת לנו בכל דור ודור להציל אותנו. כשאדם שוקע בתוך עומק הסתרא אחרא, הקדוש ברוך הוא מזכיר לאדם את התענוג הזה, והיא תמיד מוציאה אותנו. לכן תמיד הקדוש ברוך הוא יוציא אותנו. אז סיפרתי פעם שיש לי איזה ידיד, שאני אמרתי לו אמרתי לו, אתה חידשת לי ברבנו. אמר לי, מה, אני חידשתי לך ברבנו? איזה חידושים חידשתי לך ברבנו? אמרתי לו, אתה חידשת לי שעכשיו אני מבין שרבנו באמת יכול להוציא כל יהודי משול תחתיות. כי לא חשבתי שהוא יכול לעזור לאדם כבוך. אמרתי לו, עד כדי כך, הוא אמר לי, פירוש, אמר לי, כתוב שיש 50 שערי תומה. אז הוא אמר לי, הסתובבתי הרבה זמן עם הקושייה. הוא אומר, אני יודע להעיד שיש יותר מ-50 שערי תומה. עד שיום אחד היה לו קושייה, אז משמיים עזרו לו להבין את זה. מה זה? יש 50 שערי תומה. זאת אומרת, יש 50 שערים, אבל בשער ה-50 שפותחים ונכנסים פנימה, אז יש מיליון קילומטר ללכת בפנים. אז הוא הלך את המיליון קילומטר האלה. אז אמרתי לו, את החידוש, אתה החידש שלי שרבנו אפילו יכול לעזור ליהודי כמוך. עכשיו באמת אין שום ייאוש לאף יהודי בעולם. אם לך עזרו, אז אפשר כבר לעזור לכל אחד. אז זה, מה הקדוש ברוך הוא עושה? מזכיר לנו את הסוד הזה, את הסוד של התענוג שהיה לפני שהנשמה באה לעולם, והיא שעומדת לנו שכל הזמן אדם שוקע יותר מדי, הקדוש ברוך הוא רק מזכיר לו. ופתאום האדם מתחיל להתחזק ולהתעורר ולרצות ולקבל את הכוחות לעלות. מזה אנחנו מקבלים את הכוח
לעלות מכל הנפילות שבעולם. אבנו פעם סיפר משל, משל ידוע שנקרא המשל של היין ההונגרי. אז הרבנו סיפר שפעם היה סוחר עשיר מאוד, שנוסע עם המשרת שלו בעגלה, עם כרכרה, עם סוסים. אז הם נסעו בדרך ארוכה. אז הסוחר אמר למשרת, כמעט שאנחנו עברו שנים, וכבר המשרת כבר נפרד מהסוחר, ויום אחד ישב עם כמה סוחרים ביחד באיזה פונדק, וישבו ביחד, התוועדו ביחד, ואמרו, עכשיו אנחנו יושבים ככה בשיחת חברים, אז נזמין יין הונגרי. אז הזמינו יין הונגרי. אז הביאו יין הונגרי. אז כל אחד שתה וכל כך שיבח את היין הזה, הוא אמר, כזה יין, לא שתינו אף פעם. כשהיין הזה הגיע למשרת, הוא שתה את זה, אז הוא אמר להם, תשמעו, זה לא יין הונגרי. אמרו לו, מה זה לא יין הונגרי? התחילו לריב איתו. אמרו, תראו, אולי זה יין מרוסיה, אולי זה יין מטירבצה, אולי כל מיני מקומות. אבל יין הונגרי זה לא. אז אמרו לו, מה זה? רבו איתו, אמרו לו, כן זה יין הונגרי. אמר להם, לא, זה לא יין הונגרי. ורבו איתו על זה. זה המשל. אבנו, בדרכו המיוחדת והקדושה, הוא אומר, בכמה משפטים, הוא אומר דברים מאוד מאוד עמוקים. והסוחר העשיר בתחילת הסיפור, ושנסע עם המשרת שלו בדרך ארוכה, זה המסע של הנשמה לעולם הזה. הסוחר זה הקדוש ברוך הוא, והמשרת זה האדם היהודי, הנשמה של האדם היהודי. לפני, במסע הזה, מלמעלה למטה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לאדם לשתות יין הונגרי. זה סוד התענוג של הנשמה לפני שהיא באה לעולם. אחר כך, הנשמה באה לעולם. באה לעולם. ואז, הסוחרים שהוא מתוועד איתם ביחד, זה כל פיתוי העולם הזה. זה תאוות ממון, התאווה הידועה, אכילה ושתייה, כבוד, גאווה. אז הגויים מרגישים שזה היה יין הונגרי, זה התכלית. זה תכלית הבריאה, התענוג הזה, שאני קבל מיליון דולר, זה התענוג, אמר לי זה בן אדם בארצות הברית. מיליון דולר זה תכלית הבריאה. יש כאלה באנגליה, זה התכלית הבריאה הזה שהקבוצת כדורגל שלהם תנצח עם בירה. זה מאוד חשוב, עושים כמה... כמובן, למה זה צריך להיות עם בירה? כי יש דברים שתמיד צריך לפעול אותם ביחד. כמו למשל, ציצית ותפילין ביחד ממשיכים מוחין גדולים. אצל האנגלים, הקבוצת כדורגל מנצחת עם בירה, זה התענוג העליון. זה מוחין עליונים. אז גוי, בשבילו, זה התענוג השלם. זה היין ההונגרי שלו. זה התענוג השלם שלו. אבל הנשמה המשרת ששתה יין הונגרי אמיתי, שקיבל את התענוג של המסע, בדרך שהנשמה באה לעולם הזה, מה הוא אומר להם? בהתחלה מתפתים, אבל יש שלב שפתאום היהודי קם על הרגליים ואומר להם, לא, זה לא התענוג האמיתי, זה לא התכלית של הבריאה, לא כמו שלימדתם אותי, לימדתם אותי שזה תענוג הבריאה, לא, זה לא תענוג הבריאה. אז זה הפירוש, והיא שעמדה לנו ולאבותינו, היא זה סוד התענוג שהיה לפני שהנשמה באה לעולם, היא עומדת עלינו, היא שומרת עלינו בכל דור ודור, שלא, אפילו שרוצים להכניס בנו לחלותינו, להכניס בנו את כל הכיסופים של העולם הזה, היא, התענוג העליון, שומר עלינו שלא יוכלו לחלותינו, שלא יוכלו חס ושלום לגמור עם עם ישראל. עכשיו נעבור קצת, בשנה שעברה עשינו את זה קצת יותר בעריכות, היום נעשה את זה קצת יותר בקצרה, בסוף ההגדה יש פיוט. פיוט שכולם נוהגים להגיד את זה, זה למעשה הסוף, חד גדיה. חד גדיה, חד גדיה, דזבי נאבה, אבא בתרי זוזי. זה גדי אחד, גדי אחד שאבא קנה בשתי זוזים. אומרים את זה בארמית. ואחר כך באה עת השומרה ואכלה לגדיה. החתול אכל את הגדי. ואחר כך בא הכלב ואכל את החתול. ואחר כך בא המקל והכה את הכלב. ואחר כך באה האש, שרפה את ה... כל זה, מה זה? זה לא מובן. באמת, ראיתי, כתוב באחד הפוסקים, שהיה יהודי שצחק על הלעג, לאחד גדיה הזה. הוא אומר, מה זה? איזה סיפור זה? לילה כזה קדוש, כל המצוות של הלילה, מה אנחנו מסיימים אותו? באיזה סיפור, מה שלא מובן. גדי אחד אבא קנה בתרי זוזי. בא החתול, נשך אותו. בא הכלב, נשך אותו. אז כתוב באחד הפוסקים, שאומר שהיה איזה יהודי שלעג לפיוט הזה ונענש על זה. הוא נענש על זה שהוא לעג לפיוט הזה.
אבל זה באמת, אנחנו לא מבינים, מה זה הפיוט הזה? חד גדיה, דעזה בינם בתרי זוזי, זה לא, מאוד לא מובן. כתוב בספרים הקדושים, כמה מגדולי ישראל בדורות האחרונים, קצת נכנסו לעובי הקורה לגלות לנו, קצת לפרש לנו. כל סודות הבריאה, מתחילת הבריאה עד הגאולה, הכל זה בתוך הפיוט הזה. הפיוט הזה, חד גדיה, זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. זה לבוש. זה לבוש שלמעשה של תורות מאוד מאוד גבוהות, סודות מאוד מאוד גדולים, שחזל שמו לנו את זה בסוף ליל הסדר, לסכם את כל הלילה הקדוש. את צריך לדעת שחד גדיה הוא כולל בתוכו סודות מאוד מאוד גדולים. סודות מאוד גדולים. מי שרוצה להיזכר, לראות את זה קצת יותר בהרחבה, יש שתי, בשנה שעברה אמרנו שתי שיעורים על חד גדיה. רק על חד גדיה אמרנו שני שיעורים. היום רק נזכיר בקיצור קצת מה זה הפיוט חד גדיה שאומרים בסוף הסדר. אז מתחילים את זה, חד גדיה, חד גדיה, ופה שאלה, האם זה גדי אחד או שניים? למה הוא חוזר? גדי אחד שקנה אבא בתרי זוזין. אז הוא קנה שתי גדיים, הוא קנה גדי אחד. ואם הוא קנה גדי אחד, למה חוזרים פעמיים על זה? אז למה צריך לחזור על זה? למה צריך לחזור על זה פעמיים? ומי זה אבא שקנה את החד גדיה? והאבא מסכן שבא חתול ואכל לו את הגדי? אז מה זה כל הסיפור הזה? אנחנו נתחיל קצת מההתחלה. מה זה אחד גדיה, אחד גדיה, דזבין אבא בתרי זוזי. דבר ראשון, נגיד הקדמה קצרה, כדי שנוכל להבין את המהלך, את ההתחלה של הפיוט הזה. יש, בכלליות, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל תפקיד בעולם, בבריאה. אנחנו צריכים לעסוק בתיקון העולם. התורה, המצוות והצדיקים, הם מלמדים אותנו איך לעסוק בתיקון העולם. כי אנחנו לא יכולים לדעת מעצמנו, אדם לא יכול לדעת מעצמו. כל העניין של מתן תורה זה שהתורה מגלה לנו איך לעסוק בתיקון העולם, ובעזרת השם, ובסוף כל המהלך תהיה גאולה שלמה והעולמות יהיו חדשים לגמרי. מציאות של גאולה. להסתכל על תיקון העולם יש כמה וכמה דרכים. איך להבין מה התפקיד שלנו. אחד הדרכים היסודיות ביותר, השורש של תיקון העולם, זה לא הדרך היחידה להסתכל על זה, אבל זה דרך מאוד מאוד יסודית, זה שהקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו, בתוך כל אדם, הקדוש ברוך הוא נתן מידות. ולכתחילה, המידות לא טובות. אז זה התורה אומרת, יצר האדם רע מנעוריו. קודם כל, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מידות לא טובות. זה היה, כל אחד שיש לו מידות לא טובות, שידע, זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אם הוא כעסן, הוא בעל גאווה, אוהב כבוד, בעל תאוות, אז צריך לדעת שזה, הוא לא אשם, אף אחד מאיתנו לא אשם שיש לנו מידות לא טובות או תאוות העולם הזה. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה. למה הוא נתן לנו את זה? כדי שאנחנו במשך ימי חיינו נלמד ונתמודד ונראה איך אנחנו מתקנים את המידות שלנו. אחד הדברים היסודיים ביותר בתורה זה לעסוק בתיקון המידות. לכן להפוך את הכעס לסבלנות, את הקמצנות לנתינה, את ההקפדה לחסד, להסתכל בחסד וכן הלאה. תאוות העולם הזה. מה זה נקרא ההתמודדות עם התאוות של העולם הזה? אדם חי בעולם הזה, הוא חייב שיהיה לו תאווה. חלק מהחיים זה תאווה. אם לא, אין לו תאוות אכילה, אז הוא לא יאכל. לא יאכל, הוא ימות. אז חייב שיהיה לאדם רצון לאכול. וכן בכל דבר ודבר. צריך את התאווה. אז מה לא טוב בתאווה? בתאווה יש כזה דבר, יסודי. מי שולט על מי? אנחנו שולטים על התאווה או התאווה שולטת עלינו? זה נקרא תיקון התאוות. העבודה שלנו זה שהתאווה לא תשלוט עלינו. אנחנו, בוודאי שצריך תאוות. נולדים ילדים בעולם על ידי התאווה. והגוף מתחזק על ידי התאוות אכילה. אדם שיש לו רצון לממון, הוא יכול לעשות מזה דברים מאוד גדולים. הוא יכול לתת את זה לצדקה, הוא יכול לעשות כל מיני דברים טובים עם הממון שהוא יקבל. אבל הבעיה בתאוות שיש בהם כוח גדול מאוד, שזה הסמך מהם בעצמו, יש בהם כוח גדול שהם שולטים עלינו, ולא אנחנו שולטים על התאווה, לא אנחנו קובעים
לתאווה, מתי להתעורר, איך לפעול וכן הלאה, אלא בדיוק הפוך, היא שולטת עלינו. אז זה המלחמה כנגד התאוות. אז הכלליות תיקון העולם, היסוד של תיקון העולם, הדבר, אחד הדברים היסודיים ביותר, זה לפני שאנחנו לומדים, ודאי שיש עניין גדול מאוד, מצווה גדולה מאוד, להחכים בתורה, להיות תלמיד חכם וללמוד, אבל קודם כל היסוד, היסוד של הבניין זה תיקון המידות, תיקון המידות ותיקון התאוות. זה היסוד של הבניין. אדם יכול להיות גאון גדול, אבל אם לא מתקן את המידות שלו, אז העיקר חסר. זה בניין בלי יסודות. בניין בלי יסודות. ברגע אחד נופל. אז התיקון המידות זה דבר מאוד מאוד יסודי. תיקון המידות הוא כולל את המידות שיש בתוכנו. אנחנו כעסנים, בעלי גאווה, וכן הלאה. כל אחד מה ש... יש בזה, בכלליות, בכלליות, כתוב בספרי המקובלים שבכלליות יש שני קווים כלליים לתיקון המידות. קו אחד זה נקרא גבורות, קו אחד זה נקרא חסדים. ועיקר תיקון המידות, עיקר תיקון המידות זה תיקון הגבורות. זה עיקר התיקון של של המידות של האדם. ומה זה תיקון המידות? תיקון המידות זה כל הדבר הראשון זה שתי נקודות יסודיות שאנחנו בעיקר, פה אנחנו בעיקר אוחזים בזה. שתי נקודות יסודיות מאוד בתיקון הגבורות. דבר אחד, הגבורות כשהן נופלות, הכוונה שהן לא במצב התיקון שלהן, אז הגבורות הן גורמים בתוכנו לכל הכעסים וכל ההקפדות. כל הכעסים וההקפדות זה גבורות לא מתוקנות. כי חז"ל אומרים, צריך כעס, אבל אני צריך לכעוס, לעולם ירגיז אדם את עצמו כנגד היצר הרע. כנגד, צריך לכעוס על היצע הרע שבתוכנו, כמובן להילחם ביצע הרע בגבורות. אבל, וזה מבחינה, זהו הגיבור הכובש את יצרו. הגבורות צריכים ללכת לצד ההתגברות על היצע הרע. אבל היצע הרע עושה גם כן את המלחמה שלו, ואז הוא מפיל אותנו לכעסים ולהקפדות. זה דבר אחד בנפילת הגבורות. דבר נוסף בנפילת הגבורות זה האש. גבורות זה אש, וזה מעורר בתוכנו אש של תאוות של העולם הזה. לכן עיקר המלחמה כנגד היצע הרע זה צריך להיות במידת האש. במידת האש, למה? כי היצע הרע מכניס בתוכנו אש של תאוות העולם הזה, אז מה צריך כנגד זה? כנגד זה צריך אש דקדושה. זה כתוב, יש משנה במסכת פסחים שרבי יהודה אומר ביעור חמץ באש. רבי יהודה אומר אי אפשר לבאר חמץ בדרך אחרת. זה מחלוקת. אבל רבי יהודה אומר ביעור חמץ באש. מה זה ביעור חמץ באש? חמץ זה היצר הרע. צריך להכניס אותו לתוך האש דקדושה. אבל, מה זה האש דקדושה? שמעתי מהרב ברלנד שליטה לפני כמה שנים שהוא אמר שכתוב בזוהר הקדוש שהתאווה ידועה, תאוות ניאוף, אז היא בוערת כאש של 70 שמשות. בכל אדם בוערת התאווה ידועה כאש של 70 שמשות. מה זה? אז זה כתוב בזוהר. אז הרב לא התעצל. הלך ובדק מה הטמפרטורה של כל שמש. אז כתוב שכל שמש, כתוב בספרי המדע, שכל שמש, הטמפרטורה שמה, זה 50 מיליון מעלות צלסיוס. אז כמה זה 70 שמשות? 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. אז הזוהר אומר, כל אדם בוער ב-3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. אז אם ככה, מי יכול לעמוד בכזה דבר? איך אפשר לעמוד כנגד 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס? אז הרב אמר שזה מה שרבנו אמר, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח. תזרוק את עצמך לתוך האש של הצדיק. על ידי ההתחברות, ההתקשרות עם הצדיק, על ידי זה האדם יכול להתמודד כנגד האש של השבעים, המדורה של השבעים שמשות, שבוערת בתאווה הידועה. אז כל זה נקרא המלחמה בתאווה הידועה, והמלחמה בכעסים והקפדות, זה נקרא תיקון הגבורות. תיקון הגבורות. אחר כך שאדם זוכה לתקן את זה, דהיינו שהוא זוכה לצאת מכעסים, הוא זוכה לצאת מהקפדות, ולצאת מתאוות העולם הזה, זה ודאי כבר צדיק גדול, בפרט בדור שלנו, מי שזכה לצאת מזה כבר מדובר בצדיקים מאוד גדולים, כי הדור שלנו יש מלחמה גדולה, לפני הגאולה יש לנו מלחמה מאוד קשה בדבר הזה, אבל כשהצדיקים זוכים לצאת מזה, אז באמת זה עדיין לא התיקון השלם, יש עוד, זה כמו סולם, כי הגבורות זה סולם, שצריך לעלות עד למעלה למעלה, עד השלב העליון, השלב העליון יגיע משיח צדקנו ויגאל את העולם, זה נקרא שורש הגבורות. אבל מטפסים בסולם. אז הצדיקים שכבר מטפסים בסולם,
אז זה, מה זה למעלה? המלחמה שלהם זה בגאווה. אבל לא בגאווה שהם מתגאים על אחרים. על דקות של הגאווה בפנים. זאת אומרת, כמה שהם זוכים לעשות ולפעול, כל הזמן הם צריכים לעבוד על הנקודה הזאת, לראות שכל מה שהם עושים זה סייעתא דשמיא. שלולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אז זה כבר, זה נקרא קו הגבורות למעלה. וככל שהצדיקים יותר גבוהים, יותר גדולים במעלה, יש להם מלחמה בדקי דקות, שכמובן כבר זה, אנחנו מדברים על צדיקים מאוד מאוד גדולים, כמו משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, צדיקים כאלה, אז אסור שיהיה להם אפילו כחוט השערה של מחשבה, שהם עשו משהו בכוח עצמם. כל העבודה שלהם למעלה למעלה זה לראות שהקדוש ברוך הוא נתן להם את הכוח לעשות את הכל, לפעול את הכל. אז זה נקרא, זה נקרא תיקון הגבורות. בכלליות זה נקרא תיקון הגבורות. שעם ישראל הקריב קורבנות בבית המקדש, הקורבנות היו מכוונים כנגד תיקון המידות. זה אנחנו לא יודעים, זה סוד. כל קורבן אז היה מכוון כנגד תיקון המידות. אז אנחנו דיברנו עכשיו על תיקון הגבורות, אבל יש גם עוד קו אחד שאמרנו קודם, זה שני סולמות, צד ימין, צד שמאל, חסדים, גבורות. בקורבנות של בית המקדש, שהיה בזמן בית המקדש, היו שני קורבנות, אחד מכוון כנגד החסדים, אחד מכוון כנגד הגבורות. מה היה מכוון כנגד החסדים? הכבשים. הכבשים מכוונים, כל קורבנות הכבשים היו מכוונים כנגד התיקון החסדים. והעיזים, סיר עיזים, שאנחנו אומרים, סיר עיזים אחד לחטאת או לעולה, בכל מקום, הסירי עיזים, העז הוא כנגד הגבורות. כי השורש של הכבשים זה בחסדים, השורש של העיזים זה בגבורות. עכשיו, איך אנחנו יכולים לראות את זה? אז מי שפעם יצא לו להיות במראה צון, אז אפשר לראות, השני דברים הכי הפוכים בעולם זה כבש ועז. כבש זה החיה הכי שלווה בעולם, מכולה חסדים. כל הזמן מחייכת, נראה ככה שהיא מחייכת. אז פעם איזה קרוב משפחה שלי היה רועה צון, הלכתי לבקר אותו. אתה רואה, אין דבר יותר שלב בעולם. לך תנסה להרגיז כבש. תראה שזה כמעט בלתי אפשרי להרגיז כבש. למה? אין לה גבורות. הכעסים זה בא מהגבורות. אין לה, כבש הוא לא, אין לו גבורות, הוא לא כועס. הוא כל הזמן, ממש, אתה יכול להתגרות בו ולהרגיז אותו, אתה רואה אותו, מסתכל עליך בשלווה, הוא לא מבין מה אתה רוצה. נראה לך שהוא אומר לך, תשמע, אתה משוגע, מה אתה עושה? הכבש אי אפשר להרגיז אותו. למה? הוא תיקון החסדים. לעומת זאת, מי שראה פעם עיזים, עיזים, אם עז, היה צריך, אם היה כיתה של עיזים, בגלל זה אין כיתות של עיזים, כל הכיתה הייתה מקבלת רטליד. זה ההיפראקטיבים הכי גדולים בבריאה, העיזים. העיזים אין להם שנייה אחת של מנוחה. כל הזמן קופצים. זה פלא, כאילו יש להם איזה קפיצים פנימיים. העז, איזה 18 שעות ביום, 17 שעות ביום, כל הזמן קופצת. זה לא משנה מה יהיה. היא עומדת על המקום וקופצת העז. ראינו את זה, אבל מאוד צחקנו, כל הזמן הם קופצים. למה? כי הם משורש הגבורות. גבורות זה אש. זה כל הזמן הם בתנועה. אז לכן העיזים זה כנגד הגבורות, והכבשים זה כנגד החסדים. וכתוב בספרים הקדושים, שאנחנו יכולים לראות את עניין העיזים, עניין העז, כל הזמן חוזר. כל הזמן חוזר בהרבה הרבה מקרים, הרבה סיפורים, מצוות, כל מיני עניינים חוזר העניין של העז. למה? כי העז זה תיקון הגבורות. והגאולה, וכל הצדיקים תמיד, כל העבודה שלהם היה בסולם הזה של תיקון הגבורות. אומר רבנו ארי, וגם מביא את זה רבי נתן ורבי אברהם בר נחמן ורבי נחמן בביאור הליקוטים, שמי שיתקן את הגבורות בשלמות השלמות הגדולה ביותר זה יהיה משיח בן דוד. הוא יתקן את זה בשלמות הכי גדולה. ואז ברגע שהוא יתקן את זה כבר תהיה גאולה לעולם. זה מה שדוד ניסה לתקן. דוד ניסה לתקן את זה כדי להביא את הגאולה לעולם, אחר כך שלמה, אבל שניהם לא הצליחו. כי הקדוש ברוך הוא לא נתן להם לתקן את זה בשלמות. אז לכן, כך שזה עיקר העבודה, זה עיקר העבודה, תיקון הגבורות, לכן זה נרמז בכמה וכמה מקומות בתורה. דוגמה, אני אתן כמה דוגמאות, איפה זה מוזכר, העניין של העיזים. שרבקה שלחה את יעקב, להכין מטעמים ליצחק. כאשר האב, מה היא אמרה לו? היא אמרה לו, לך תביא שתי גדי עיזים מן העדר. אז יעקב אבינו, איש שתיים, יושב ואוהלים, אמר לה, אמא, מה את רוצה?
שאני הולך לגנוב איזים של אבא, מה, הוא הרשה לי לקחת לו איזים? הוא לא הרשה לי לקחת איזים. היא אמרה לו, לא, הוא כתב לי בכתובה. הוא כתב לי בכתובה שכל יום הוא נותן לי שתי איזים לסעודה. מישהו שמע פעם אישה שצריכה כל יום שתי איזים לסעודה? איזה אישה בעולם אוכלת כל יום שתי איזים? למה הוא כתב לה, יצחק, כתב לה שתי איזים בכתובה, ככה רש"י מביא את המדרש, שרבקה היה כתוב בכתובה שלה, שכל יום היא יכולה לקחת מהעדר שתי איזים לסעודה. מה יצחק בשמה יצחק נותן לה שתי איזים? אבל יש בזה סוד גדול. יצחק זה הצדיק, רבקה זה סוד השכינה. הצדיק, מה הוא מתחייב לשכינה? הצדיק מתחייב לשכינה את תיקון הגבורות. ובכלליות זה שתי מדרגות, לכן זה שתי איזים, בשתי מדרגות. מדרגה אחת זה לא לכעוס, כמו שאמרנו קודם. זה המדרגה התחתונה. והמדרגה העליונה זה הביטול הגאווה. לכן זה שתי איזים. זה מקרה אחד שמצאנו את האיזים. אחר כך היינו עוד מקרה. יהודה, סיפור של יהודה ותמר. אז יהודה בא לתמר ואמר לה, אבא ואבו אלייך. אז מה היא אמרה לו? היא הרי על פי הפשט היא שיחקה תפקיד. אז הסיפור הפשוט, היא שיחקה תפקיד. היא רצתה להוליד צדיקים, אז היא עשתה שם הצגה שלמה. אז היא אמרה לו, מה תיתן לי כי תבוא אליי? היא בתפקיד של פרוצה. מה הוא אמר לה? גדי השלח מן העדר. אז יש, אין מקרא יוצא מדי פשוטו, הסיפור היה כפשוטו. אבל הסיפור הזה, זה סיפור, המדרש אומר, זה הסיפור של הולדת המשיח, הסיפור הזה. כי באמת מיהודה ותמר יוצא משיח צדקנו. אז מה הוא אמר לה? גדי השלח לה מן העדר. מה זה גדי? השלח לה מן העדר. גדי השלח גימטרי המשיח. אז הוא אמר לה, זה יהודה שוב, זה הצדיק, תמר זה השכינה, כי תמר זה סוד השכינה, זאת קומתך דמתה לתמר, זה אומרים על השכינה, אז השכינה אומרת לצדיק, אתה רוצה לעשות ייחודים, לתקן את העולם, מה תיתן לי? איזה עבודה תיתן? מה הוא אמר לה? גדי השלח. אני מבטיח לך שאני מקבל על עצמי תיקון הגבורות. זה גדי, סוד הגדי איזים, אני אתקן סוד תיקון האיזים. אז זה עוד מקרה. עוד מקרה שמצאנו את העניין של גדי איזים, עוד מקרה שמצאנו גדי איזים, יום הכיפורים. מה קורה ביום הכיפורים? ביום הכיפורים צריך להביא לבית המקדש שתי סעירי איזים. סעירי איזים זה כמובן גדיים קצת גדולים של איזים. שתי סעירי איזים, והתורה אומרת שיהיו שווים לגמרי בקומתם, במעריהם, בגילם, בכסף שקונים אותם. קונים את זה, היו קונים את זה, הגזבר של בית המקדש היה קונה. צריך לקנות שתי סעירי עזים לגמרי לגמרי זהים. ועל זה הכהן הגדול ביום הכיפורים היה מטיל גורל, סעיר עזים אחד הולך לקודש הקודשים, סעיר עזים אחד לאן הוא הולך? לסטרא אחרא. נותנים את זה, קורבן לעזאזל, לסטרא אחרא נותנים את זה, את השני. אז זה פלא. מה עומק המצווה הזאת של הסעירי עזים? העומק שלה זה שביום הכיפורים היו עושים את הבירור של הגבורות דקדושה. כי הגבורות, רבנו אומר, לברר את הגבורות שיהיו לצד האמת במקום גבוה, מאוד מאוד קשה לברר את זה במקום מאוד גבוה. לפעמים זה בדקות. מה הכוונה? למה שזה יהיה בדקות? לפעמים אדם אומר, אדם רואה בעיני רוחו מצווה להקפיד על פלוני. פלוני הזה מצווה מהתורה להקפיד עליו. ואם אני לא אקפיד עליו, אז אין לי חלק לעולם הבא. עכשיו, הוא יכול להיות שהוא באמת מכוון לשם שמיים בזה שהוא מקפיד עליו. הוא לא, אנחנו מדברים, יש צדיקים גדולים שבזה הם טעו. הם מרגישים, זה עליו, זה מצווה מאוד גדולה להקפיד. ואם אותו אדם שהולך בזה, לא ירבה בתפילות, שהקדוש ברוך הוא ישמור עליו לא לטעות, הוא יכול כחוט השערה לטעות. והוא חושב שהוא עושה דבר לשם שמיים, ובאמת, זה היצר הכשיל אותו והטעה אותו. וזה נקרא בירור הגבורות בשורש במקום גבוה. זה הסוד של הכהן הגדול שהיה מטיל גורל. לכן, סיר עזים אחד שהיה הולך לקודש הקודשים, שהגבורות מתוקנות, הם נכנסים לקודש הקודשים. הם הכי גבוה, הם התיקון הכי גבוה. אבל כחוט השערה הם הולכים לעזאזל, הולכים לסמך מהם. לכן תמיד צריך לברר את זה. את הדקות הזאת בין זה. איך אפשר לברר? רק תפילה. רק תפילה יכולה לברר את זה. מי טעה בזה? מי טעה בסוד הזה? האחים. שמכרו את יוסף, זו הייתה טעות גדולה מאוד. אבל האחים היו צדיקים מאוד גדולים.
והם כיוונו מאוד לשם שמיים, והם טעו כחוט השערה, ומה הם טעו? בבירור הגבורות למעלה למעלה כחוט השערה. לכן, אחרי שהם מכרו את יוסף, לקחו לו את הכותונת, ואז מה הם, והביאו את זה ליעקב, מה הם עשו קודם לכן? טבלו את זה באיזה דם? דם של עיזים. לקחו עז, שחטו עז, וטבלו את הכותונת בדם עז. אז כתוב בספרים הקדושים, למה דווקא בדם עז? לרמוז לנו את העניין, איפה הם פגמו, איפה הם קלקלו. הם קלקלו בסוד העז. סוד העז הם בסוד הגבורות העליונות. זה צד אחד. עכשיו נגיד עוד נקודה אחת, ואחרי זה כבר נוכל קצת להסתכל בפיוט. כתוב בספרים הקדושים שהאבות הקדושים הם ביררו, הם עסקו בבירורי כל העולם, בבירורי כל הנשמות, ויצחק אבינו שהוליד את יעקב ועשיו, עשיו היה לו יצר גדול מאוד, אבל גם היה לו יצר טוב גדול. היה לו מלחמה מאוד גדולה, בין הקדושה לבין הטומאה. באמת הוא נפל לגמרי, עשיו נפל לגמרי, אבל אם הוא היה בוחר בטוב, עשיו היה בוחר בטוב, עשיו היה יותר גדול מיעקב אבינו. הרי במקומרנו אומר פי אלף היה יותר גדול ממנו. מה, במה הוא היה יותר גדול, עשיו? מה היה יכול להיות? הוא נפל לגמרי. אבל מה עשיו היה יכול להיות יותר גדול מיעקב אבינו? שעשיו היה צריך להוליד את משיח בן דוד ויעקב את משיח בן יוסף. וזה שתי הצדיקים שהם השורשים של נשמות ישראל, וכל אחד מהם עוסק בתיקון העולם. וכל עם ישראל זה ענפים, ניצוצות. יש כאלה ניצוצות של משיח בן דוד, יש כאלה ניצוצות של משיח בן יוסף, כל אחד מאיתנו. אבל השורשים של עם ישראל זה משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. משיח בן יוסף צריך לתקן את ענף הגבורות בחלק התחתון יותר, לכן הוא עמד בניסיון הגדול של אשת פוטיפר, כדי לתקן ולהעלות את כל האש של התאוות, להעלות את זה לקדושה. לכן זה הכל נמשך מיוסף ומשיח בן יוסף, החלק התחתון של קו הגבורות, והחלק העליון של קו הגבורות זה דוד ומשיח בן דוד. לכן דוד המלך אומר, השם לא גבה ליבי ולא רמו עיניי. כל העניין של דוד המלך זה כל הזמן ענווה ושפלות. כל הזמן זה היה, כל התיקון שלו בעולם זה היה ענווה ושפלות. לא להחזיק אפילו לא כחוט השערה שהוא עשה משהו מעצמו. לכן כתוב, כתוב בזוהר הקדוש, שהזוהר אומר, בשעה שדוד המלך סיים את התהילים, זכה עליו דעתו. מה הכוונה זכה עליו? כמובן, לפי מדרגתו, קצת הרגיש טוב, זה שהוא מרגיש טוב זה בסדר. אבל זכה עליו דעתו, קצת טוב אם יש, קצת אם אני, היה בו קצת דעתי. אומר הזוהר הקדוש, בא אליו צפרדע. אמר לו, הצפרדע, ודוד, על מה אתה מתגאה? אז הזוהר אומר, קצת לפני זה, שהצפרדע שבא אליו, הכוונה, המלאך הממונה על הצפרדעים. אז בא אליו הצפרדע, או המלאך הממונה על הצפרדעים, ואמר לו, דוד, מה זכה לך דעתך? שסיימת את התהילים? אתה כמונו, כמו הצפרדעים? אנחנו מסרנו את הנפש, במצרים, קפצנו לתוך התנורים, במכת צפרדע. ואם אתה מתגאה בשירות, בתשבורות, בתפילות שלך, אנחנו 24 שעות בעוד, רק מקרקרות. וכל הקרקורים שלנו, אתה לא יודע, זה רק שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. אומר הזוהר הקדוש, שדוד המלך שמע את זה, מיד אמר לקדוש ברוך הוא, השם לא גבה ליבי ולא רמו עיניי, ולא הלכתי בנגדות. הוא קיבל ענווה מהצפרדע. יש הרבה שאלות על הזוהר הזה. אבל אחד השאלות, מה, איזה מין טענה? הצפרדע אין לה בחירה. כל מה שהיא עושה, כי ככה הוא הקדוש ברוך הוא התביע. דוד המלך יש לו בחירה, אז זה עניין אחר לגמרי. יש הבדל בין חיה שמוטבע בדברים האלה לבין אדם שיש לו בחירה. אז בוודאי איך דוד המלך יכול ללמוד מוסר מהצפרדע? אבל עומק הדבר זה שהצפרדע אמרה לדוד המלך, אתה צודק, מה שקפצתי לתנור, כי ככה הקדוש ברוך הוא התביע בי. ומה שאני כל היום מקרקר את שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא, גם הקדוש ברוך הוא התביע בי. תלמד ממני שכל מה שאתה עשית זה גם שרק הקדוש ברוך הוא התביע את זה בך. ואז זה הלימוד שדוד המלך למד. שכמו שאצל הצפרדע זה בטבע שלה, כך גם שאני אגיד שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא זה בטבע שלי. אז מיד הוא קיבל ענווה ושפלות מזה, ואז הוא אמר, השם לא גבה ליבי ולא רומם עיניי. כי זה התיקון של דוד ומשיח בן דוד. כל הזמן להשיג בהשגה חדשה, שמה שהיה נדמה לי שזה היה בזכותי,
זה לא בזכותי, זה הקדוש ברוך הוא, כל הקדוש ברוך הוא נתן לי. אז זה שתי הדרגות, יוסף ודוד, או משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, שהמשיח בן יוסף שהיה צריך לצאת, ויצא גם מיעקב אבינו, הוא התיקון, הקו היותר תחתון של הגבורות, זה לעלות ולתקן את כל העולם הזה, כל תאוות העולם הזה, כל המידות, כעס והקפדה, זה העבודה של יוסף, והעבודה של דוד זה החלק העליון של קו הגבורות, זה ההתבטלות לקדוש ברוך הוא. השם לא גבה ליבי ולא רמו עיניי. אז כתוב בספרים הקדושים שעשיו היה יכול להוליד את דוד, את משיח בן דוד, ויעקב את משיח בן יוסף. כך היה צריך להיות לכתחיל התיקון העולם. ואנחנו רואים את זה, פעם אמרנו, זה רמז לדבר שבכל התנ"ך כתוב על שתיים שהם אדמונים. והיצא הראשון, והנה הוא אדמוני, זה עשיו, ודוד, והנה הוא אדמוני עם יפה עיניים. כי דוד, בשורש היה צריך לצאת מעשיו. כשיעקב אבינו ראה שעשיו הולך בדרכים, ובדרכים בוחר ברע, בוחר בכל ללכת בדרכי התומה, כתוב שהוא קלקל מאוד, מה הוא עשה? יעקב אבינו באמת עשה מסירות נפש. הוא קנה ממנו את הבכורה. מה זה הבכורה? מי זה הבכור שהוא קנה ממנו? את הבכורה שהוא קנה ממנו? את משיח בן דוד הוא קנה ממנו. את נשמת משיח בן דוד הוא קנה ממנו. זה היה בסוד קניית הבכורה. כי יש שני אחים. הבכור צריך להוליד את משיח בן דוד, והצעיר את משיח בן יוסף. לתיקון קו הגבורות. יעקב אבינו למעשה קיבל על עצמו לעסוק בתיקון גם דוד וגם יוסף. לא בגלל שהוא רצה את זה, אלא בגלל שהוא ראה שעשיו בוחר ברע והוריד את הנשמה שלו לגמרי לתוך הקליפות, אז הוא מסר את הנפש לקנות את זה ממנו. וזה מה שזה נקרא סוד קניית הבכורה, שהוא קנה את זה אז הוא קנה את זה, ומה הוא קנה את זה? מי זוכר מה הוא שילם לעשיו בשביל הבכורה? נזיד עדשים. עדשים גימטריה משיח בן דוד. אז הוא קנה ממנו את נשמת משיח בן דוד. זה רמז. קנה ממנו את נשמת משיח בן דוד, יעקב אבינו. ואז התחילה השתלשלות בעם ישראל. ואז הכל, בעצם, כל תיקון הקדושה עבר אך ורק לבני יעקב. לכן אנחנו נקראים, יעקב זה ישראל, לכן אנחנו נקראים בני ישראל. כי כל הקדושה בעולם זה בבני ישראל. זה הסוד. עכשיו, אחרי כל ההקדמה הזאת, אפשר לעבור לפיוט. אז חד גדיה דזבין אבא בתרי זוזים. זה גדי אחד שקנה אבא בתרי זוזים. איזה אבא? מי זה אבא? יעקב אבינו. שקנה גדי עזים אחד. שגדי עזים זה סוד נשמת המשיח שמתקנת את ענף הגבורות. אז זה קנה אבא בתרי זוזים. זה מה שאבא קנה יעקב אבינו קנה את זה מעשיו, את נשמת משיח בן דוד, ועכשיו לרמוז שאצלו כבר היה גדי אחד, כי אצלו היה נשמת משיח בן יוסף, זה מה שכתוב. חד גדיה, דזבי נאבא. חד גדיה הוא קנה, וחד גדיה היה לו כבר מלך התחילה. אז באמת הוא קנה גדי אחד, וגדי אחד היה לו. ואומר הלאה, ואת השונרה ואכלה לגדיה. מה זה השונרה שאכלה לגדיה? אומר, את הפירוש הזה אומר הגרא, הגאון מווילנה אומר את זה. אומר, יש משנה שאומרת, משנה בסדר טהרות, המשנה אומרת שמידתו של החתול הוא קנאי. אנחנו לא ידענו, חז"ל גילו לנו שהחתולים הם קנאים. החתולים הם קנאים. אומר הזוהר הקדוש, בתיקוני הזוהר, בתיקון עין, אומר הזוהר הקדוש דבר נורא. אומר הזוהר הקדוש שככל שהאדם זכה, או ככל שהצדיק זכה להיות שלם יותר, כך נשמות ישראל מקנים בו. ובפרט מי מקנה בצדיק השלם? הצדיקים שעדיין הם לא שלמים, הם מקנים בו. איפה זה כתוב? הזוהר מביא סמך לזה מפסוק בתורה. איזה פסוק? ויקנו בו אחיו. שהאחים של יוסף לא זכו להיות בשלמות ובמדרגה של יוסף הצדיק, ובגלל שהם לא זכו להיות בשלמות שלו, הם מקנים בו. ולעולם, ככל שהצדיק יותר שלם, יש יותר קנאה בו. וזה ניסיון מאוד גדול, זה בירור מאוד גדול של עם ישראל, כל הדורות
להיזהר לא לקנות. לכן, מי שיודע קצת, לא לחלוק על אף אדם בעולם, ובפרט לא על צדיקים. לא יודע, נראה לי שהוא, שהשורש שלו זה מהסמך מם, ומה, אז שיהיה השורש שלו מהסמך מם, מה אכפת לך? אם השורש שלו מהסמך מם, הקדוש ברוך הוא ידאג לו כבר, אל תדאג. מה אתה צריך לדאוג לזה? אל תדבר ואל תחלוק. למה? כי יש בזה, זה אומר תיקוני הזוהר, יש בזה דקות גדולה מאוד, והטעיה מאוד גדולה לחלוק, לחלוק על כל יהודי, ובפרט על צדיקים גדולים. לכן, הטוב ביותר, ההצעה הכי טובה, אל תחלוק על יהודי. ואם הוא לא בסדר, מה אכפת לך שהוא לא בסדר? מה, אתה לא המשיח, אתה לא צריך לתקן את העולם. קדוש ברוך הוא ישלח את המשיח, הוא יתקן את העולם, הוא כבר יודע איך לתקן את העולם. העניין שלנו זה תמיד להתרחק ממחלוקות. מדוע? כי יכול להיות, כמו שהיה אצל האחים, שהאחים קנאו ביוסף, ויקנו בו אחד, לכן הם מחלקו בו. איפה? אז שימו לב. אז הקנאה הראשונה שאנחנו מוצאים, ויקנו בו אחד. האחים על יוסף. מי עוד כתוב, אצל מי עוד כתוב קנאה? ויקנה בו שאול. שאול, במי הוא קנאה? בדוד. שימו לב איפה הקנאה הולכת בתורה, בתנ"ך. על יוסף ועל דוד. למה? שני המשיחים. על שתי הגדיי עיזים, שצריכים לתקן את סוד הגבורות, סוד העיזים. לכן דווקא אצלהם כתוב העניין של הקנאה. אז זה מה שאומר הפיוט. ואת השומרה ואכלה לגדיה, הוא בא מידת הקנאה ואכלה לגדי. מעלימה, בגלל הקנאה שיש בלב של אנשים גדולים, אז הם מעלימים את האור של הצדיק. וזה מה שכתוב, ואת השומרה ואכלה לגדיה. אז כל מכירת יוסף והירידה למצרים, השורש שלה היה הקנאה, ויקנו בו אחיו. וזה נגרם, שיוסף נמכר לעבד במצרים, ועם ישראל היה, ויעקב היה, ובניו היו צריכים לרדת אחרי יוסף לגלות מצרים. גלות מצרים, מה היה בגלות מצרים? היה שיעבוד גדול מאוד. מה השורש של המצרים? מה השורש הרוחני של המצרים? אומר הזוהר הקדוש, שהמצרים היה להם שורש מאוד מאוד גדול, אחוזים מאוד מאוד בסיטרה אחרא מאוד מאוד חזקה, הכי חזקה. מה זה הסיטרה הכי חזקה? אומר הזוהר הקדוש, קליפת הכלב. קליפת הכלב זה היה השורש של המצרים. כתוב במדרש שעל הדגל של מצרים היה דמות של כלב. כי הם ידעו להשתמש בכוחות תאומה מאוד מאוד חזקים, שהכל נמשך ממקום כזה שנקרא קליפת הכלב. לכן חז"ל אומרים, עבד לא ברח ממצרים. למה הוא לא ברח ממצרים? שהיה מתקרב לשערים של מצרים, מה הוא היה שומע? הוא היה שומע נביחות של כלבים, כי הם השתמשו בקליפת הכלב להטיל אימה, להטיל אימה ולשלוט כמעט על כל העולם, הם שלטו באותו זמן. אז זה הסוד של קליפת הכלב, זה מה שכתוב. בגלל את השומרה ואכלה לגדיה, גדיה במקרה הזה זה יוסף, אז באה הקנאה והעלימה אותו, העלימה את האור של הצדיק שירד למצרים, ואת הכלבה ונשך לשומרה. ובגלל הירידה הזאת בא הכלב, קליפת הכלב, והנישה את עם ישראל בגלות מצרים בגלל מידת הקינה. זה את הכלבה ואכל לשונרה. בא הכלב ואכל את החתול. ואת החוטרה ויקרא לכלבה, אז מי זה החוטרה? בא החוטרה זה מקל, בא המקל ויקע את הכלב. איזה, מי זה המקל הזה שיקע את הכלב? קח את המטה אשר בידך ותקה את היור. פתאום כבר הכל הופך להיות דם. קר את המטה שיהיה בידך ותקה את אפר הארץ, הכל נהיה קינים. קר את המטה בידך וענף לשמיים, דבר. אז הכל, כל המכות במצרים, התורה מציינת לנו, זה היה בזכות המטה, המטה של משה רבנו. צריך לדעת שזה לא, בשמעת קדוש ברוך הוא צריך שמשה יקה במטה. אבל כל דבר יש לו שורש רוחני מאוד גדול, ואומר רבנו הארי הקדוש, בספר שנקרא אוצרות חיים, הוא אומר שהמטה שמשה רבנו הכה את המצרים, המטה שמשה רבנו הכה את המצרים, היה בסוד כל הכוחות הרוחניים של משה התבטאו והתגלו בפעולות המטה. איך זה? יש בזה עריכות, זה רק כל הקדושה של משה רבנו התבטא בכוח שלו במטה. בקדושה של משה רבנו, אז קיבלו המצרים את המכות. לכן הכל זה נעשה על ידי המטה, וזה מה שכתוב, ואת החוטרה ויקה לכלבה, שהמטה של הצדיק מכה בקליפת הכלב. ואת הנורה ושרפה לחוטרה, אז הצדיק יכול לאבד את הכוחות שלו. על ידי מה? נורה זה אש, הוא בא אש ושרף את החוטרה. איזה אש שרפה את החוטרה? אש המחלוקות.
שאם עם ישראל לא היה חולק על משה רבנו במדבר כל כך הרבה פעמים, אז אנחנו כבר 3,000 שנה היינו בתוך הגאולה. עם ישראל היה צריך להיות כבר כמה וכמה פעמים במדבר, בתקופת המדבר היה כמה וכמה הזדמנויות שמשה רבנו כבר יביא את התיקון ואת הגאולה השלמה, ומה מנע מזה? מה מנע את זה? המחלוקות עליו. מחלוקות, חז"ל אומרים, מה זה מחלוקת? אש המחלוקת. חז"ל אומרים שמחלוקת זה כמו אש, כי זה בא ממידת האש הפנימית, וזה מה שכתוב, ואת האש ושרף לחוטרה. אז ואת הנורה ושרף לחוטרה, בא האש ושרף את המקל, העלים את הכוח של משה רבנו, של הצדיק, על ידי אש המחלוקות. ואת המאיה וקיבל לנורה. מה, כשאדם מרגיש בתוכו את התעוררות המחלוקות, מה צריך לעשות? אין שום מצא כנגד זה. כל פעם שאדם רוצה, שאנחנו מרגישים בתוכנו מחלוקת, הקבדה, כעס, צריך לדעת, זה סכנה מאוד גדולה לטעות. כי ברגע שהלב בוער, כלל גדול מאוד, הלב בוער, לא משנה אם אנחנו צודקים או לא צודקים, הלב בוער, אתה יכול לטעות. כל אדם, כל אדם יכול לטעות. מה לעשות? צריך לחבות את זה עם מים. לקחת מים, לשפוח לתוך הלב. הלב בוער עכשיו ברצון של מחלוקות, צריך לקחת מים, לשפוך את זה לתוך הלב, לחבות את האש הזאת. איזה מים נכנסים לתוך הלב? שיפחי ליבך כמים נוכח פני השם. כשאדם מרגיש שהוא חולק, מקפיד, לך תתחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא, תבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא, וזה סוד המים. שיפחי ליבך כמים נוכח פני השם. ואת התורה ושתה למאיה, אז זה בא השור ושתה למים. כשעם ישראל או האדם באופן פרטי מתחזק בתפילה, יש שור שבא ורוצה להעלים את המים האלה, שותה למים, מעלים אותם. מה זה השור? אומר רבי נתן, יש קליפה שנקראת קליפת עשיו. קליפת עשיו זה קליפת השור, מה היא רוצה לעשות? לקרר את לב האדם היהודי בתפילה. אדם בא ואומר, אני רוצה להתחזק בתפילה, זהו, מהיום אני עושה התבודדות. טוב, עכשיו הוא מתעורר, אז היצר הרע הלך לפינה, נתן לו כמה ימים להתבודד, אחרי כמה ימים הוא בא ואומר לו, תגיד מה, אתה חושב שאתה פועל משהו בתפילות שלך? מי שומע אותך? תגיד לי אתה מרגיש שאתה פעלת? ראית איזה תיקונים? ראית משהו שנעשה עם התפילות שלך? תירגע, אתה לא כזה צדיק גדול, לא לך מה להתפלל, לא לך מה להתחזק בתפילה, ספק אם שומעים אותך. מה זה? זה את התורה ושתה למים. קליפת השור זה הקירור, לקרר את הלב, שאנחנו לא נאמין, שאנחנו בעצמנו לא נאמין מה זה התפילה. ואז, ואת השוחט ושחט לתורה, אז אומר את הגמרא, השוחט זה סוד משיח בן יוסף, שהוא נלחם יוסף כנגד עשיו, הוא נלחם כדי לבטל את קליפת עשיו, כי משיח בן יוסף רוצה לעורר אותנו כן להתחזק בתפילות, לא להתייאש. אז זה הכוונה, הבא השוחט ושחט לתורה, משיח בן יוסף שנלחם כנגד קליפת עשיו ומעורר אותנו להתחזק בתפילות, ואת המלאך המוות ושחט לשוחט. זה בעזרת השם, הפסקה הזאת לא תתקיים, כי אומר רבנו הארי שיש גזרה על משיח בן יוסף. יש גזרה של משיח בן יוסף, יש עליו תלויה ועומדת כנגדו גזרת מיטה בכל דור ודור, עומדת כנגדו גזרת מיטה, לכן יש סידורים ספרדיים שבברכת בוני ירושלים כתוב בסוגריים להתפלל שמשיח בן יוסף לא יהרג. הגמרא במסכת סוכה אומרת את זה, אז יש לזה הסבר, למה על משיח בן יוסף יש גזרה שהוא יכול להרג? אז זה מה שאומר פה הפיוט, ואתה מלאך המוות שחט לשוחט, מלאך המוות רוצה לפני הגאולה לבטל את הכוח של משיח בן יוסף, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה נוגע בבן שלי, ואתה הקדוש ברוך הוא, ושחט למלאך המוות. ותגיע הגאולה במרב ימינו.